עוברים עכשיו לשמעון ריקלין בחיכר הבימה שבתל אביב. ערב טוב, שמעון. אלן, ערב טוב יונתן, תראה מה סידרתי לך. אתמול היינו בהפגנה למען קידוש השם בליבה של ירושלים. אנחנו עכשיו ליד היכל התרבות. אני יחסוך ממך את התיאורים ואת העברי מין ואת כל הגסויות שהיו פה. תודה שחסכת. אבל אנחנו ממש נוכחים רגע, תסתכל שנייה, אנחנו רואים פה טקס פגני בלב הבריכה. אני לא מבין מה הולך פה בדיוק. פתיח ותחזרו אלינו. בית המשוגעים פה בעיצומו. בואו. עין נווה דרומי. שלום שמעון ריקלין, מה שלומך? נווה, תראי, אני הגעתי לתל אביב לא מזמן, תסבירי לי מה אני רואה. תקשיב, אני גררתי פה. מה אני רואה פה? מה הולך תראה, פה? תראה, נחלק את זה לשניים. המיצג שראינו בהתחלה שכבר ירד הוא גס. גס? לא ראיתי שם שום דבר מעבר לגסות. מה בוא, יש להם? מה יש להם מהפגנות עם הגסויות? מה האמירה עם הגסויות האלה? אני כאילו, חושבת שזה... בעד יהודה ושומרון, נגד, כל מיני דברים. מה הגסויות אומרות? מה הקטע? גם בבלפור ראינו את זה, אנחנו רואים את זה גם עכשיו, פירקו את זה פשוט פה לכל מיני חלקים, מי שמבין מבין. תסביר לי, אני פשוט לא מספיק מפותח. אין לי הסבר, תראה, המיצג שהיה פה קודם וירד, זה היה גסות לשמה, אני חושבת שזה פשוט, כשאין לך מה להגיד, אתה הולך למקומות האלה. בוא, זה כבר הפך לריקוד. למה הם רוקדים בתוך המים? מאשר מה שראינו קודם. זה עוד נחמד, זה עוד חביב, יש פה ילדים, זה משעשע, זה פנאי. אבל באמת, מה שהיה פה קודם, לא ברור. לא ברור. וגם, אגב, מה שהראינו פה קודם, זה לכולם, ילדים וזה, אתה יודע, צריך קצת... אמנם תל אביב, אני מתה על העיר הזאת, אבל כל הבריחה הזאת לאיברים למיניהם היא קצת מעליבה. הבריחה, תשמעי, אני אמור, אבל בסדר. חברים, מי שיצטרף אלינו, אנחנו נמצאים בין אחד התרבות להבימה. זה נקרא כיכר התזמורת. יש פה מיצגים, אפילו לא ידענו שזה יהיה. אנחנו ננסה להסביר לכם מה קורה, אני לא בטוח שאני מבין. כל מיני אירועים. שורקים לך, שמעון, שורקים לך. שורקים, לדעתי שורקים לך. מי בינינו שורקים לך. בואו נתחיל בתוכנית ברצינות. הסכם שלום, פורץ דרך עם איחוד האמירויות. עכשיו אני אגיד לך את האמת, אני קצת כועס על ראש הממשלה. למה? אני אגיד לך למה. כי הוא אדם חסר רחמים. מאיזה בחינה? מילא עם איחוד האמירויות. עכשיו מתפרסם שיכול להיות שגם עם סודן וגם עם בחריין. תקשיבי, השמאל הולך לחטוף את כיף לב. אתה ראית מה? הם לא יסבלו את זה. הם שמעו כל כך הרבה סיפורים. אמרו, רבין כבר אמר, וסיפור סיפורים. עכשיו גם בחריין אולי, וגם סודן. באמת, אין רחמים בימין. אין רחמים לראש הממשלה נתניהו, באמת. אותי מעניין לראות מה היו התירוצים הבאים. אתה שמעת מה חלק מהתירוצים? זה לא באמת שלום, כי אין לנו מלחמה איתם. זה לא באמת שלום, כי אין לנו קו גבול איתם. נכון. למה נתנו להם אישור למחירת מטוסים? לא נתנו להם אישור למחירת מטוסים, אבל בלי קשר, מתבר שיצחק רבין כבר לפני עשרות שנים אמר, אין לי בעיה שימחו להם מטוסים, כי הם מצטרפים אלינו בברית נגד איראן. בדיוק. גם לרבין לא הייתה בעיה לתת נשקים, אני מזכירה לך, בהסכם אוסלו. זה אותם אנשים שבעצם תמכו בנתינת נשקים למחבלים שרצחו פה אלפי ישראלים? בוודאי. הם פתאום נורא מזוזים. זה אותם אנשים גם שתמכו בהסכם הגרעין עם איראן? אותם אנשים. ועדיין אני אומר לך, מה שנתניהו הג'וקר עושה להם, זה כבר מוגזם. מילא הסכם שלום עם איחוד האמירויות שבא להם ככה, עכשיו גם עם סודן יבואו ובחריין, תקשיבי. אבל אני רוצה להגיד לך משהו שכן מפחיד אותי. מה מפחיד אותך? מפחיד אותי, אתה יודע, פתאום יש את ההסכם שלום הזה, הגבולות ייפתחו, יבואו אנשים, ראיתי פוסט של מישהו, אני יודע שתימן כבר הרכחה לשלוח עובדים. אם פתאום יבואו עובדים זרים מתימן, התחלת להיות חמוצה. התחלתי להחמיץ. את מבינה, אנחנו מחפשים מרה. פעם אמר לי מישהו יפה, אם עוד אחרי כדר איתנו, תכף אני פונה אליך. פעם אמר לי מישהו יפה, כשהיה שלום עם מדינות ערביות, הישראלים יצאו לרחובות וחגגו, והערבים היו אדישים. מי שנמצא ברשתות רואה את ברכות השבת שלום, ששולחים לי, לחברים שלי, לכולנו, מערב הסעודית. קיבלתי עשרות הצעות חברות מאיחוד האמירויות. איחוד האמירויות, דברי תורה, שירים לשבת, הם חוגגים וצועלים, צועקים ביבי נתניהו, והחבר'ה פה ישראלים, חמוצים. חמוצים. מה קרה לנו? חמוצים. מה קרה לנו? אתה יודע מה? אני חושבת שקראתי מישהו שכתב שאחת הבעיות של נתניהו זה שהוא הציב רף גבוה. הוא הציב רף גבוה. שלום, תמורת שלום. כל פעם שהוא מביא משהו, אנשים רוצים מה עוד? איפה עוד משהו? דוקטור קדר נמצא איתנו על הקו. אהלן, דוקטור מרדכי קדר. אהלן וסהלן ורחמתוללהי וברכתו. רחמתוללהי וברכתו לכול מנתקה. תגיד לי, קודם כל לא באת אלה פה חבל. תגיד לי, ההסכם עם איחוד האמירויות, התובנות שלך.
תקשיב טוב. עדיין אין הסכם, כמה שהיה זה רק הצהרה, הצהרת כוונות. אבל כן. ההסכם יחתם שבוע לפני הבחירות בארצות הברית. למה? מה זה אומר סוף אוקטובר? טראמפ. זו, בדיוק. זה... למה? האמירויות, הם פוחדים מאיראן פחד מוות, והם רוצים שטראמפ יהיה נשיא לעוד 4 שנים, כדי שימשיך עם הלחץ ועם הבלגן על איראן. והם ברור. שמעו שהיהודים, יפה. הם שמעו שהיהודים לא כל כך תומכים בטראמפ. ולכן הם עושים איתנו שלום, כדי שהיהודים תחת החסות של טראמפ, כן, השלום יהיה תחת החסות של טראמפ ויחתם במדשאה של הבית הלבן, וזה מה שאולי אינשאללה ישכנע את היהודים, או לכל פנים חלקם, או להצביע לטראמפ או להישאר בבית. תבין, אנשי... אני חייב להגיד לך, דוקטור קדר, אני חייב להגיד לך, דוקטור קדר, שאני רואה את ההתנהגות פה ואת התגובות פה של חלק מהיהודים להסכם השלום הזה, אני לא בטוח שזה מה שיביא את היהודים בארצות הברית. תשמע, האמירויות יעשו שלום עם השטן אם הוא יוכל להשאיר את טראמפ בשלטון. אתה לא יודע כמה הם פוחדים מהאיראנים, אין לך מושג. הם הרבה יותר קרובים לאיראן מאיתנו. האמת שאני חושבת... הם הרבה יותר חשופים, דוקטור קידר... הם הרבה יותר פגיעים, והם הרבה יותר חוששים מאיתנו. כן, ברור, איראן נמצאת מעבר למצרי הורמוז, ממש בגבול, נווה, רצית להגיד משהו. כי האמת שבכלל אני, לפי מה שאני זוכרת ושומעת, בראש שדיברו על ההיבט האיראני בהסכם הזה, דיברו על, על זה שנתניהו עשה אותו בלי משרד החוץ וכו', אבל למעשה... כי הם חמוצים, את לא מבינה? חמוצים, אבל למעשה... כל הזמן חפשים סיפורים. אותי מעניין לדעת, לי יש תיאוריה שבעצם... אבל תשאלי אותו בסוף. הידוק קשר הזה, דוקטור קידר, התחיל בזה שנתניהו עמד על הרגליים מול אובמה והלך לקונגרס על הפעם וחמתם של היהודים הדמוקרטיים והקונגרס... של כמעט כל העולם, צריך להגיד את האמת. אני צודקת? זה התחיל שם? תראי, זה ברור שכל מי שהיום פועל נגד איראן הוא חבר פוטנציאלי של סעודיה, של האמירויות, של כל מי שנמצא שם באזור שפוחד מאיראן, ובצדק. איראן קפסה להם את עיראק מצפון, את תימן מדרום, ומרגישים כמו בטבעת חנק. ולכן הם משוועים לעזרה, ולכן לדעתי המחיר שישראל שילמה בדחיית הריבונות ביהודה ושומרון, מחיר גבוה מדי. תגיד לי, אני רואה, בוא נדבר בהמשך, כי באמת אין טעם להתייחס לכל התירוצים של החמוצים. איזה מדינות, חוץ מבחריין וסודן, אם יש בכלל מדינות עוד כאלה, צפויות, עשויות, לחתום איתנו גם על הסכם שמביא אותנו איתם לשלום? יש עוד שתי מדינות שהן קנדידטיות, זה בחריין ואומן. אומן, לא תשכח, נתניהו גם ביקר שם. אבל יש עכשיו, ראיתי בטוויטר ידיעה, שאני לא יודע אם היא אמינה, שהיום גבי אשכנזי דיבר עם שר החוץ של אומן, ופיתרו אותו, פיתרו את שר החוץ של אומן, כי הוא דיבר עם אשכנזי. זה ידיעה שראיתי בטוויטר, ואני חשבתי לא שאשכנזי הביא את כל השלום, אני מבולבל כבר. חשבתי שאשכנזי הביא פה את השלום. אני מסויג, לכן אני אומר לך את זה, ראיתי את זה בידיעה בודדת, צריך לבדוק אם היא נכונה. אבל זאת אומרת שגם הם אולי רוצים שלום איתנו, אבל הם לא רצים, הם לא ממהרים. אני לדעתי טראמפ אתה יודע מה חסר לי? אתה יודע מה חסר לי? דוקטור קדר, אני אגיד לך מה חסר לי. חסר לי שתגיד לי שהמשוואה השתנתה. אם עד היום חיכו לפלסטינים כדי לעשות שלום במרחב, מעכשיו לא מחכים להם. אם עד היום רצו לעשות פה שלום אזורי ורצו קודם כל עם הפלסטינים ואז להגיע לכולם, מה שראש הממשלה אמר לפני מספר שנים שהוא התחיל דווקא במרחב. שימון, אפשר עכשיו שלחת לישון ב-1979 ועוד לא קמת. מצרים עשתה איתנו שלום ב-1979 בלי להסתכל לכיוון הפלסטיני בכלל. ירדן כן, עשתה איתנו לא, שלום. היה, זה לא נכון, הם ביקשו שם אוטונומיה, זה היה חלק מההסכם. דוקטור קדר, כן, אני לא צריך ללמד אותך, אתה יודע את זה. כמעט התאבד בגלל זה. הלאה, ירדן עשתה נכון, שלום איתנו. חבל שלא עשה את זה. ירדן עשתה איתנו לפני 26 שנה שלום, והם שכחו להזכיר את הפלסטינים בהסכם השלום הזה.
זה לא שמהיום כבר הפסיקו להתחשב אז בפלסטינים. אז מה הפך את הפלסטינים פתאום למשהו חשוב? מה קרה פתאום אחרי מצרים וירדן שלטענתך אז לא יתחשבו בהם? למה פתאום היום? הם לא. עד היום. זה השמאל הישראלי. למה אתם חשובים? הם... הפלסטינים הם חשובים לא. אך ורק לשמאל הישראלי. אף אחד בעולם הערבי לא אכפת לו מהם, לא שמע מהם. לא סופר אותם. ולא סופר אותם ממטר. זה שהיום הם אומרים שהם... תגיד, איך התגובות? דוקטור גדר, איך התגובות בעולם הערבי להסכם הזה? יש ויש. יש שמברכים. אגב, אותי מעניין התגובה ברחוב האיראני. בוא ניתן לו. לא, אתה שומע, מדברים איתך אנשים מהאיחוד? מדברים איתך, פונים אליך? בלי סוף. נתתי בטוויטר הערבי שלי, נתתי הודעה, ברכות לאמירויות. זה, יש בלי סוף הודעות, תודעה ויופי ונחמד, תעשו גם איתנו, בעיקר בעיראק מדברים על זה, אבל יש גם כאלה שאומרים, תלכו לעזאזל יחד עם האמירויות. דוקטור מרדכי קדר, תודה רבה לך, וערב טוב. להתראות. להתראות. ערב טוב ליהודה זפרני, מנהל תחום תיירות במועדון. עוד צרכנות. עוד צרכנות. ערב נפלא. ערב טיפה. תשמע, אני אגיד לך... להתחבר לאייטם הקודם? בוא תתחבר. תשמע, אני את הסטודנטים שלי באום אל פחם, בתמרה, בחיפה ובתל אביב, מחנך שהתיירות היא הגשר לשלום ושידור כלכלי. אוקיי? ואתה מאמין בזה? אני בכל ליבי מאמין, ואני קיבלתי מהם מיום חמישי, דווקא מהסטודנטים באום אל פחם ובתמרה, הודעות, יהודה, החזון שלך התגשם. ומה החזון? זה בעצם החזון שלך. כי אני יודע שזה לא נתניהו, ומחפשים מי עשה את זה. עכשיו גילינו עוד אחד. אז אני רוצה להגיד שהחזון שלי באמת מושתת על החזון של נתניהו, שאמר שלום תמורת שלום. ועל זה צריך לפרגן לו. אין פה ימין ואין פה שמאל. זה שאנחנו שומעים את כל מה שהשמאל או אחרים... צריך בעניין הזה כולנו לפרגן, כי התיירות הולכת להקפיץ אותנו קדימה. אז מה, תגיד לי, האם באיחוד האמירויות מעניין, אני יודע שחצי ישראל כבר רוצה לטוס. מי יום חמישי? רגע, האם גם באיחוד תענה על שניהם, האם גם באיחוד האמירויות רוצים לבוא לפה? תראה, יריב לוין היה שר תיירות מצוין. נכון. כשנפגשתי איתו לראשונה, הוא לא הבין תיירות, ובא להתייעץ. ואתה לימדת אותו מעבר לחזון שלך. ואז אמרתי... מביאה לי את כל האנשים הצנועים פה, זה יפה. ואמרתי... אתה יודע מה רצנו אז. אני מת על זה. ואמרתי לו שהתיירות האסלאמית יכולה להביא לנו לפה 2 מיליון תיירים. וזה לא צחוק. חלק ממנה, דרך אגב, נמצא כרגע מתחת לשולחן, שנקרא תיירות רפואית. מהמפרץ. האם האמירויות רוצים לבוא לפה? מאוד רוצים לבוא לפה. וישראל ערוכה לזה בכלל? הישראל ערוכה לזה. הישראלים מיום חמישי בתכונה של סוכני נסיעות, סיטונאים. מטורף. פשוט מטורף. אין מיתון בארץ? יש כסף למצוא לאלה. רגע, הוא יספר לך על המלונות מה קורה. תשמע, יש מלונות שם, באמת. חשבנו שהמלונות, יש שם מ-5,000 שקל, יש מלון שעולה 5,000 שקל עד 100,000 שקל, הסוויטה. יש גם מלונות של 5 כוכבים שהם יותר זולים מהמלונות פה בארץ. חשבתי שתגיד מה קורה במלונות בישראל. תכף אני אגיד לך מה קורה במלונות בישראל. כי אני שמעתי שהמצב פה נורא. יפה, תכף אני אגיד לך. שמעתי שיש פה מיתון קשה ביותר. תכף אני אגיד לך, אבל לגבי דובאי, החבילות כבר ישנן ומוכנות, עדיין לפני הטיסות הישירות שאני מעריך... מתי אמורים להיות טיסות? שאני מעריך בגלל הבחירות גם בארצות הברית, דצמבר? אני מעריך שכבר מנובמבר. נובמבר, אוקיי. מנובמבר, דווקא בגלל הבחירות בארצות הברית. ערב הסעודית תאפשר לנו טיסות מעל... לדעתי, ערב הסעודית תאפשר טיסות, ואז יקרצה את הטיסה ל3-3.5. אין חשש. אני לא הייתי שם. אין חשש. יש ישראלים, דרך אגב, רבים בעלי דרכון זר שהיו שם, ונמצאים שם כבר עכשיו. כך שמהבחינה הזאת אנחנו... אגב, תוך כדי שאנחנו מדברים, יש פה המצג ממשיך. כן. אתה סוכן תיירות ובטח ראית הרבה דברים בעולם. מה אנחנו רואים לדעתך? אני יכול להגיד לך דבר אחד. ביקרתי במעל 80 מדינות. כן. אני מצגים כאלה, כמו שהיה, לא זה עכשיו. המצג אגב, אתה מתכוון. כן, המצג אגב עם אבר המין הגדול. כן, לא צריך, זה עברית. מצג אגב, מספיק. אני לא נתקלתי בזה. לא נתקלתי. זה פשוט בושה. בושה, אתה יודע מה, תיירים שמגיעים לפה, אם היו פה עכשיו תיירים, מזלנו שיש פה קורונה ואין כמעט תיירים, הם היו מזועזעים. אגב, התרבות הישראלית מושכת תיירים? מאוד, מאוד. ודרך אגב, התרבות הישראלית, בגלל שהיא מעורבת, הקהל של המפרץ, התייר במפרץ, מאוד מתחבר אלינו. מעבר למקומות הקדושים, אל אקצה וכו', גם לתרבות שלנו, לאוכל שלנו. אנחנו בכל זאת, אנשים חושבים שאנחנו המדינה החמישים ושל ארצות הברית. לא, אנחנו חיים במזרח התיכון. ואנחנו פה.
התיירות בישראל כרגע משגשגת. משגשגת, לי אין מקום. אין לך מקומות? אני חיפשתי היום... אז אני רוצה שנגיע רגע לשיא האייטם. מה קורה במצב המלונות בישראל? האם זה נכון השמועה שמלונות העלו מחירים? אז נתחיל בזה שהמחירים עדיין יותר זולים משנה קודמת, אבל נכון שהמחירים עלו מיוני-יולי, המחירים עלו היצע וביקוש. נכון לכרגע אוגוסט, ברוב בתי המלון בישראל מלאים. מלאים. ספטמבר יש דילים, שוב פעם בחגים זה יעלה. אתה יודע מה, תסביר לי יהודה, באמת, כן. אתה גם אזרח המדינה הזאת באמת, ואני בטוח שיש עסקים שקשה להם, ויש עצמאים ויש שכירים שיצאו לחל"ת והכול. תסביר לי את זה מצד אחד, ומצד שני, שהכל מפוצץ, איך עושים אצלנו ככה. עד אפס מקום. תסביר לי מה הולך פה. תראה, בשנת 2019 זה היה CEO של עשור, עשור C מקום המדינה. מעל 4.5 מיליון תיירים, מעל 9 מיליון ישראלים שטסו לחול. זה מספרים אין. הכנסות מדינה של 25 מיליארד שקלים. כל מדינת ישראל במספרים טסו לחול. זה לא להאמין. עכשיו, השנה אף אחד לא בחול. אז זה בא פנימה. אף אחד לא בחול. אז זה נמצא פנימה, והמלונות... אין ברירה, הם העלו מחירים. נכון? נכון שהעלויות שלנו הן יותר גבוהות. זפרה, לאיפה הכי כדאי? דובאי, אבו דאבי, חוואוויץ', אני לא יודע איך אומרים את זה. או קייקים. תראה, כבן קריית שמונה, אני תמיד אגיד לך, קריית שמונה והגליל. קייקים, אמרתי לך. האמת, אין כמו ארץ ישראל, זה קודם כל. בדיוק, אבל אין ספק שההסכם המדהים הזה שנתניהו הביא לנו, וצריך לפרגן, לא, עזבו. מי? חשבתי שזה אתה. עזבו. אני שמעתי עליך, על רבין, על יוסי כהן, על ברק לוי. עזבו הכל, עזבו הכל. נתניהו הביא הסכם שדרך אגב, הוא כמו מגדל קלפים. אתה דיברת על סודן, אנחנו מדברים על אומן, על בחרן, על סעודיה. תראה, נשיא לבנון, נשיא לבנון. היום דיברתי על נשיא לבנון שהכריז שהוא לא פוסל שלום עם ישראל. ואז אמרתי, וואו, אני חוזר לקנות בתים בקריית שמונה ומטולה, כי זה הולך להיות צומת, כי נוכל לנסוע עד לבנון ולחזור. אתה מאמין שאני רואה את זה עוד בחיים שלך? בוודאי, איזה שאלה. יש לנו עוד 40 שנה. אנחנו בני 50 ואנחנו נגיע לשם. אשרי המאמין, יפה. אמן. תגיד לי, כמה באמת זה יביא גם השקעות לפה, וכמה ישראלים, כי אני בכל מקום שאני נמצא, כל בן אדם שמחליף רכב, קונה קפה, כולם כבר עושים עסקים עם הדבודה, כולם בעסקים. תראה, ב-4.5 מיליון יש פה הכנסות מהתיירות של כמעט 25 מיליארד שקלים. רק מתיירות, אני לא מדבר איתך על עסקים אחרים בכלל. כלומר, ואנחנו מדברים על מדינות שהן עשירות, הן עשירות מאוד. כך שאנחנו נוכל לראות, אם אנחנו באמת התחזית תוך 5 שנים תתממש, ונביא לפה 2 מיליון מארצות האסלאם, או נגיד, נגיע למיליון מארצות המפרץ וסעודיה, דרך אגב, נקודה חשובה מאוד. ברגע שהיחסים עם סעודיה מתחממים, מעל 30,000, שתדע, מעל 30,000 ערביי ישראל טסים לסעודיה למכה כל שנה. לחאג'. יפה. רק שנייה, והם משלמים... מעל כמעט 30,000 שקל לשבוע ימים. זה פחות טוב לי, כי הסעודים נהנים מזה. לא, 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 הירדנים חותכים קופון, כי הם נוסעים דרך ירדן. עכשיו, ברגע שתהיה טיסה ישירה, תבין, העלות הולכת להיות שליש. 10,000. בדיוק. אני רוצה לשאול אותך שאלה, מה שאמרת קודם, על בית המקדש, על הר הבית. יצא לי, זה... בית המקדש, על הר הבית. אמרת קודם שהם יבואו בהמוניהם, ויעלו. עכשיו, לתחושתי... יש להם יותר כבוד כלפי היהודים וכלפי פולחן יהודים מאשר הפלסטינים שעולים להר הבית. תראי, זה הולך להשפיע איכשהו? תראי, את זה הם אומרים. זה לא אנחנו. מי שקורא, מי שנמצא ברשתות, הם אומרים. שמה? שהפלסטינאים, בדיוק מה שהיא אמרה כרגע, אני לא צריך... פחות סוכלנים. בדיוק. אז אני לא מאמין שמדינת ישראל תיתן לזה לקרות. כלומר, ישראל צריכה להתכונן, היא בהחלט צריכה להתכונן לתיירות שתגיע לשם. ואנחנו צריכים להתכונן בהר הבית, ואנחנו צריכים להתכונן גם בהסברה הישראלית שלנו. צריכים להתכונן לאלימות פלסטינית כלפי תיירים מאיחוד האמירויות? גם לזה, כלומר, הביטחון צריך להיות אפילו יותר ממה שהוא קיים היום. והבטיחות, כמובן. האם מעניין את האנשים מאיחוד האמירויות לקנות בתים בישראל? לדעתי? כן. כמו השקעה, כמו כל מקום אחר. יש להם בניו יורק? יש. יש בלונדון? יש. יש בפריז? יש. יהיה בתל אביב. אגב, את אולי שאלה קצת... תל אביב או ירושלים? קריית שמונה. כן, אבל. אולי שאלה קצת, לנו היא מובנת מאליה, אבל זאת אמורה להיות אוכלוסייה דתית, יותר שמרנית. הם באים לפה, באים לתל אביב, אתה יודע, אנשים פה הולכים ברחוב חצי ערומים. זה לא מרתיע אותם? לא, כשהם נוסעים לחול, זה לא.
את צריכה לראות מה קורה ברביעה הצרפתית. והם נוסעים לשם. והם נוסעים לשם, בהמוניהם. בספרד, כלומר, כשהם בחול, הם חוגגים. כמו כל תייר. נכון? ההפך, אנחנו כישראלים צריכים ללמוד לכבד אותם שם. עוד פעם, גם בבתי המלון וגם בהתנהגות ברחוב. יהודה זפרני, לא ידעתי שאתה כזה איש חזון, ידעתי שאתה איש תיירות, תודה רבה לך. תודה לכם. אנחנו צריכים תמיד הבשרות טובות. אנחנו רוצים להתפרנס. אל תלכו לשום מקום. יכול להיות שתכף יעלה לפה עוד מצג מוזר. מה קורה לתל אביב ועיר שנולדתי? הם משתגעים. פרסומות. יצאתם אלינו לתל אביב. אנחנו נמצאים ליד היכל התרבות והבימה. היה פה מיצג, יש כאלה שקראו לו מעניין, אני אקרא לו דוחה. ערב טוב, נווה דרומי. תלוי איזה חלק שלו, ערב טוב. כן, כל החלקים לדעתי. מי נמצאת איתנו? תציגי אותה. דניאלה טראוב, סופרת לשעבר ראש המדור המדיני. אופה, סופרת לא אמרת לי. נכון. כן, בואי, אתם מכירות, אז בואי תשאלי אותה. נכון, בהחלט. דניאלה, את שמעת את הרעיון עם יהודה עכשיו. דיברנו על התיירות של אנשי איחוד האמירויות שיבואו לפה. את מסכימה עם התיאוריה הזאת שהתיירות הולכת להיות אבן דרך ביחסים החדשים שנבנים בין המדינות? אני אחזור קצת אחורה, לדווקא סקטור שלא כל כך נגעו בו, שקשור לכל העניין של הכלכלה הישראלית. עכשיו, מה שאני חושבת שבנימין נתניהו הבין, שהביטחון והכלכלה הישראלית קשורים והדוקים זה בזה עד לדקויות הכי קטנות שיש. בניגוד למדינות אחרות, שהביטחון אולי לא משחק תפקיד מאוד גדול. את חושבת שהכלכלה הייתה חלק מזה? זה לא היה איראן? אני, ברור שאיראן. כמובן, אבל החוזק של מדינת ישראל, החוזק הכלכלי... והקשרים עם ארצות הברית. והקשרים עם ארצות הברית, כמובן. הוא נהג להגיד את הנושא אחר, כן. זה נושא אחר, אבל החוזק הכלכלי של ישראל הוא זה שמהווה את העניין שישראל הופכת למעצמה אזורית, ובזכות החוזק הכלכלי הזה, אם זה בתחום של ההייטק או אם זה הגז, אנחנו יכולים בעצם להשפיע על מדינות אחרות, לגרום להם לרצות... אז ראש הממשלה צדק כשהוא דיבר על שלום כלכלי ולא שלום שקשור לחלוטין, בשטחים? לחלוטין. אני יכולה להגיד לך מניסיוני בתחום בהייטק, היינו עושים עסקאות עם רוב מדינות ערב, ברור שזה היה בווייט לייבל, זה לא היה ישראלים בחזית, אבל הם קנו את הטכנולוגיה שלהם. ווייט לייבל זה אומר דרך מדינה שלישית או דרך גוף שלישי? דרך גוף שלישי, כן. זה שהם יכולים לשים את התווית שלהם על המוצר הספציפי. דניאלה, אבל את מציגה פה את ישראל כמעצמה כלכלית. נראה לי שיש הרבים בציבור, דיברנו על החמוצים. מעצמה אזורית כלכלית. מעצמה אזורית כן. כלכלית. אבל היא כן. כן. כן, נכון, אני מסכימה איתך, אבל איך את רואה את זה? את אשת תהיית באירלנד, זאת אומרת, איך את מסבירה את זה שיש פה אנשים שחושבים שישראל אין לה שום ערך כלכלי, בוודאי לא לאזור מבחינה כלכלית או זה, אבל הנה, יש פה ראש ממשלה שכן ראה בזה איזשהו ערך ומינף את זה. מה הפער הזה? אני חושבת שמה שבנימין נתניהו עשה, בסופו של דבר הוא שילב את הפן הכלכלי ביחד עם הפן הביטחוני. אם מסתכלים על הדיפלומטיה הישראלית, יש בה רובה מתנהלת היום, לא כולה כמובן, דרך משרד הביטחון וזרועותיו. מעניין. אם אנחנו מסתכלים על ההסכם המוסד, הזה, למשל. למשל, אם אנחנו מסתכלים על ההסכם, משרד החוץ נהדר ממנו, מי שהוביל את זה, זה המוסד. וצריך לראות עוד ועוד צעדים כאלה שמתרחשים מתוך המערכת הביטחונית שלנו, ששלובה לחלוטין עם הראייה הכלכלית של ראש הממשלה והחוזק הכלכלי שאנחנו צובעים. מה לדעתך בניסיון שלך כדיפלומטית במדינה אומנם, אני לא יודע אם להגיד אוהבת ישראל או לא, לדעתי לא, אבל נלך על זה. מה לדעתך מדינת ישראל צריכה לעשות עכשיו כדי להגדיל את הנס בעיניי שקורה פה ושעוד מדינות יצטרפו למעגל של השלום איתנו? אני חושבת שכן חשוב שמשרד החוץ יהיה חלק מהעניין הזה, ובאמת גבי אשכנזי בעצם... הוא יפנים את השינוי משרד החוץ בתפיסה? אני לא, כרגע לא חלק ממשרד החוץ, אני חושבת שיכול להיות. אני חושבת שגבי אשכנזי פועל בשביל להחזיר תקציבים לתוך המשרד, וכדי להביא את המשרד קדימה. עכשיו המוסד מעביר את המושכות, מעביר את זה למשרד החוץ, והוא בעצם צריך לפתח את כל הקשרים עם מדינות ערב. אני חושבת שהם נכונים למשימה, אני חושבת שהם יכולים למשימה. תגידי, בתור מישהי שהייתה באירופה, במדינה, כמו ששמעון אמר, לא אוהבת ישראל, איך ההסכם הזה נתפס שם? זה יגרום להם לרדת מהווריד של הסיפור מעולה. הפלסטיני? שאלה מעולה. כאילו, הם משחררו? אני חושבת שאירופה די נתפסה עם המכנסיים למטה בעניין הזה, בגלל שהם תמיד דחפו אותנו לקודם הסכם עם פלסטינאים, אף אחד לא יכיר בנו אם לא יהיה הסכם עם הפלסטינאים. התפיסה הזאת נשברה. אני חושבת שהיא מתחילה להישבר. כלומר, לא קל לשבור תפיסות, הם מאוד לדעתי מובכים מהעניין הזה, מהסיטואציה שהם יגיעו אליה. איך תגיבי אם אני אגיד לך שבעיניי התמיכה שלהם בשלום קודם כל עם הפלסטינים נובעת לא בגלל שהם דואגים לפלסטינים או למשהו אחר, הם מנסים להחליש את ישראל, ולכן שום דבר לא באמת ישתנה, כי יש איזו אנטישמיות מובנית במערב אירופה, אנחנו יודעים את ההיסטוריה.
האם זה קשור לזה, או שבאמת זה ריאל פוליטיק, ואם הם יראו שמדינות ערב מצטרפות, הם באמת ישנו פתאום, או עוד שנה, את התפיסה שלהם? אני חושבת שיש מנהיגים ויש מנהיגים. יש מנהיגים שאולי באמת מושרשת בהם התפיסה האנטישמית. כן היה מקומות כאלה באירלנד, אבל יש אנשים שבאמת לא מבינים את עומק הסכסוך. כמו מי? לדוגמה, אני יכולה להגיד לך שנגיד באירלנד, הם תופסים את כביכול הכיבוש הבריטי של ה-800 שנה באירלנד, ומשיבים את זה כביכול לכיבוש הישראלי. אוקיי. בלי הבנה מינימלית ברור, בסכסוך עצמו. ברור, אבל מה תגידי עצמו? על כל מערב אירופה, צרפת, שמובילה פה התערבות מאוד בוטה לעתים. אם צרפת רואה כזה דבר, ויש את הבעיות עם העולם המוסלמי באפריקה, בסוואל וכל זה, האם היא רואה את זה, היא אומרת, רגע, אני עושה חשבון עכשיו, מקרון, הוא עושה חשבון או... טוב, הישראלים לא מבינים. והסודנים לא מבינים, והמצרים לא מבינים. לא, אני לא חושבת שזה יהיה... והאיחוד האמירויות לא מבין. אני מאמינה שזה לא יהיה באטימות כזו. האם יהיה חשבון נפש? אני... גם בספק. אגב, זה גם מוביל אותי לשאלה נוספת. האם מעמדו של נתניהו בעיני מנהיגים עולמיים אני חושבת השתפר? שמעמדו כבר היה מאוד רם. הם לא אהבו אותו, אבל מעמדו וכבודו בהחלט היה כבר גבוה. אחרי הדבר הזה, אני חושבת שאנשים מובכים קצת. אז יש הערכה אליו. האם תהיה אהבה אליו? לא, אני לא חושבת שהוא מחפש אהבה. האם זה מחזק את טראמפ בבחירות, אם יהיה טקס שבוע לפני הבחירות? שאלה לסיום. האם זה עושה לטראמפ טוב בקרב, בתוך ארצות הברית? בבסיס האוונגליסטי, בהחלט. כי מה שמחזק את ישראל, מחזק בהחלט. את טראמפ. דניאלה טראוב. תודה רבה. תודה. היית לנו לעזר רב מאוד. בשמחה רבה. אנחנו נצא לפרנסה, לכו תדעו איזה מיצג יבוא לפה שוב. נקווה שלא אגב, זה לא היה משהו. פרנסה. חזרתם אלינו כאן ללב תל אביב, העיר עם המיצגים, לפעמים המוזרים. ערב טוב, עורך דין יוסי פוקס. ערב טוב. לפני שנתחיל לדבר על הקטעים המשפטיים, אתה באת פה כועס. עסקת המטוסים, הייתה או לא הייתה, אני כבר מבולבל. ישראל אישרה באמת מטוסים, נתניהו חתך עמלה כבר על המטוסים כמו על הצוללות. שמעתי שנתניהו בעצמו טס ב-F-35, ותוך כדי זה חותך עמלות. זה נכון או לא נכון? למען האמת, שמעון, למדתי לא להיות מופתע. מהפייק ניוז של ידיעות אחרונות. פייק ניוז? לא סתם, רגע, רגע, תקשיב, עמוד שלם, עמוד שלם, כותרת ראשית בידיעות אחרונות, פייק ניוז לחלוטין, דוברות של הבית הלבן מצייצת באחר הצהריים, שום סעיף סודי שמאפשר מכירת מטוסים, אני אמור. שום שינוי ממה שהיה מהמדיניות עד היום. מה, משקרים על נתניהו? אני לא מאמין. לכן אני אומר לך, אני כבר לא מופתע, ובהקשר הזה אני אומר, חוסר אמינות מוחלט, לא סתם נתניהו באותו מסע, באותו ערב שהוא דיבר על ההסכם. הוא אמר שהעיתון הזה זה בדיחה, זה פשוט לא מדווח, הוא לא מדווח. אתם מדברים על זה בהפתעה, אבל אני אמת די מיואשת. לא, אני לא מופתע. אתם לא מופתע? לא. זה הייתה בדיחה. אני יודעת. זה היה קטע, זה היה סקאץ'. את יודעת, אני למדתי פה אצל, בכלל התרבות, אצל יוסי גימזו. איך להציג? חבר'ה, אני צוחק, שאחרי זה בטוויטר יכתבו לי, אני חושב שאני יודע סנסקריט. ועוד מילה, שמעון בקשר. לא, אבל אתם יודעים, אתם כאילו, אתם צינים וזה, ואתם בצדק כועסים, אבל ברור לכם ששום דבר לא ישתנה. זה ברור. אני פה, אני לצערי, חששני שצודק, אני רוצה עוד מילה אחת בהקשר הזה. אנשים שכחו מהיוזמה הסעודית. עד לפני כמה שנים, השמאל והתקשורת ואולמרט כמעט חתם על היוזמה הסעודית. מה אמרה היוזמה הסעודית? מה אמרה? אמרה דבר פשוט. אנחנו נסוג נסיגה מלאה לקווי 67 כדי להגיע להסכם עם הפלסטינים, וזה יוביל אותנו להסכם עם כל מדינות ערב המתונות. אולמרט היה חותם על זה. בנתניהו פשוט הפריך את זה מיני ובי. רגע, רגע, אמרת אולמרט. מיני ובי. אולמרט הוא זה שאמר שלא יכול להיות שיהיה הסכם שלום עם מדינות ערב בלי נסיגה ישראלית. ולכן מה הוא עשה? והנה יש הסכם. לא, ומה הוא הסכים? הוא הסכים אז עקרונית ליוזמה הסעודית, ונתניהו הפך את זה על פניו, הוא בא ואומר, הנה, זה אינטרס שלהם להיות במצב של שלום איתנו. זה הערה אחת בהקשר הזה המדיני, לדעתי זה חשוב מאוד, בלי קשר לנושא הריבונות, שאני חושב שכולם, כל המחנה הלאומי, מעוניין בריבונות. אגב, ג'ייסון גרינבלט הבהיר היום, שגם בנוסח באנגלית כתוב, זה מושהה, זה לא מבוטל, זה כתוב במפורש בנוסח באנגלית, וזה לא ירד מהשולחן. סספנדד, מה המילה? כן, כן, זה המילה. אני רוצה להגיד, אני אומר את זה פה לחברנו בימין האידיאולוגי, לאט לכם, הדבר הזה גם יגיע, זה לא אחד תמורת. אני אגיד לך מה הבעיה שלי בימין האידיאולוגי, שאני נמנע עם, אבל אני רוצה להאמין. אני גם, שימון. ואני גם ציוץ ראשון שכתבתי אחרי זה, קודם כל אמרתי מה עם הריבונות. אבל צריך להגיד פה משהו ביושר. מי שדיבר נגד הסכם הריבונות, לא יכול לבוא בטענות עכשיו. מדוע אין ריבונות? כמו סמוטריץ' ידידי הטוב. לא, גם יוסי דגן ולחייני. הם נלחמו, הם בעיניי קצת הרסו ודחו. אבל אתה יודע מה הם אומרים. וכשזה לא קורה, צעקות שבר, למה זה לא קרה? אבל אמרנו לכם, אמרנו לכם שהריבונות היא נס,
אינס, וחייבים להמשיך להיאבק עליה. אבל אתה יודע מה הם יגידו לך, אני מסכימה עם כל מילה שאמרת, אבל הם אומרים שכמו שאפשר לדבר עם האמריקאים, אפשר גם לדבר איתם, ולבוא איתם להסכם. אתה מבין את זה? הם מדינאים יותר גדולים מביבי. כן, הערה האחרונה בעניין הזה, אני חושב שבהגינות צריך לומר שנתניהו מלכתחילה, כשהניח על השולחן את נושא הריבונות בתוך ההסכם של טראמפ, אמר הדבר הזה נעשה רק בתיאום עם האמריקנים. זה שאנחנו כאידיאולוגים היינו רוצים לעשות זה בלי קשר, זה נושא אחר. טוב, בוא נדבר על חברת הפנייה של יד בן ארי. כן, תשמעו, איך אומרים? והשתיקה בתקשורת, ואני רואה פרשנים משפטיים שפשוט קופצים להגנתה. אגב, בוא נתחיל... מזדעקים. אלה שדיברו על חמגשיות ופקליטות פיסטוק, פתאום פיצולים, השתתפות במכרזים בצורה לא חוקית, עמותות, מיליונים. כן, אז קודם כל, במסגרת הפייק ניוז, בוא נתייחס לאותה כותרת של אחד מהאנשי רק לא ביבי, שבא ואמר, בדקנו מה פתאום מנהל מקרקעי ישראל בכלל לא דרש שיגורו, והיה כותרת בעיתונות. נכון. אז צריך בעניין הזה לומר דבר מאוד מפורש. אנחנו לא עוסקים אם המינהל עכשיו עומד על הדרישות או לא. הרבה פעמים המינהל יש לו אינטרס לעמוד על זה או לא. הסיפור הוא העמותה. זה כתוב בתקנון. אז בכל מקרה, כדי להימנות על העמותה הזאת, ולהיכנס לאותו מכרז, היית צריך להיות תושב ראש העין, ושאין לך דירה. אז בכל מקרה, הצהרת שווא. איפה אנחנו עומדים עכשיו? הפרקליטות איימה על ראש העין, על עיריית ראש העין. האם מישהו התחיל לבדוק את הסיפור? קודם כל, הנושא הזה בבדיקה כל הזמן. היום למשל התברר שהדמי ניהול שקיבל הגיס של יד בן ארי, רק על שנתיים, 2015-2016, זה למעלה משני מיליון שקלים, דבר מאוד חריג ולא ברור. אני רוצה לומר לך את דעתי. אני לא קיבל את הכסף הזה. הדמי ניהול של הפרויקט רק על שנתיים, אגב, אבל רגע. אבל אתה מפספס. אוקיי. זה בעלה, זה לא היא. כן, כמובן. אבל אני רוצה לומר, אני רוצה לומר בהקשר הזה, שימון, למה אין לנו נתונים על השנים שלאחר מכן? העמותה הזאת גם לא הגישה דוחות. תעצור שנייה, בסדר, אני רוצה לעבור ליאיר קאוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, נכון? אהלן יאיר. אהלן שימון, שלום ערב טוב. כן, שלום ערב טוב שימון. שלחת לי בוואטסאפ, שלום ערב טוב, אוניברסיטה העברית עולה הסיכון להתפרצות מחודשת של נגיף הקורונה בישראל. אנא הרחב והסבר לי מה קורה פה. תשמע, עד עכשיו, כל מה שהאוניברסיטה העברית, החוקרים, המודלים שהם הציגו, הוכחו כנכונים ביותר או המדויקים ביותר. הם חזו את העלייה באמת משמעותית במספר התמותה. אנחנו רואים בכל יום עוד 10-15 נפטרים חדשים בישראל כתוצאה מנגיף הקורונה, והם גם צפו את העלייה. הבעיה היא כזאת, אנחנו ציפינו וחיכינו וקיווינו אולי גם, שמקדם העלייה, מקדם העלייה במספר התחלואה, אותו R, ידוע, ירד במספר למתחת לאחד, ואנחנו רואים כיצד בימים האחרונים, בשבוע האחרון, המספרים לא מתכנסים לכדי המציאות הזאת שאליה קיווינו. אנחנו עדיין מדשדשים עם מספר דומה של נדבקים חדשים שמתגלים בכל יום, של חולי קורונה חדשים. ומספר חולים גם... ומספר חולים קשה, צריך להגיד ביושר, בראשון באוגוסט, למניינם, אמרו שב-15 באוגוסט יהיו פה 1,000 חולים קשים. זה לא קרה, אפילו לא חצי. לא, חוקרי האוניברסיטה העברית זה לא הטענה שלהם הייתה, הם לא דנו לאלף חולים. לא מדבר עליהם, אני מדבר על משרד הבריאות, אני דיברתי על משרד הבריאות. כן, אנחנו רואים היום כיצד התעלייה בתחלואה הקשה ממשיכה, אנחנו רואים שכמעט שליש מהחולים הקשים מתים. זאת אומרת, מצבם באמת באמת קשה, ויש גם תמותה מאוד מאוד גדולה, והבעיה היא גדולה, אולי הכותרת המשמעותית של האוניברסיטה העברית, שהם אומרים שבקצב הזה אנחנו עומדים בפתחו של עלייה משמעותית מאוד, כאשר אנחנו מסתכלים לאחור, מסתכלים בחודש יוני, אנחנו נמצאים באותה מציאות כמו בחודש יוני, ומה שקרה בתחילת חודש יוני, שהגענו להתפרצות הרבה יותר נרחבת. הבעיה היא, מה שקורה הפעם, קודם כל שכולנו כבר די התעלמנו כבר, או כבר אנחנו כבר עברנו לחדשות אחרות חוץ מהקורונה, כבר לא מדברים על הקורונה הבריאותית, ומה שקורה עכשיו שההתפרצות הזאת הרבה יותר מדהיגה, כי היא הרבה יותר מפושטת, היא הרבה יותר נמצאת, תראה מה קורה במודיעין עילית ובערים החרדיות, 20% מהנדבקים. יאיר, בסוף, אני נדמה לי שהמחקר האחרון לפחות מדבר על כך שאין פה גלים של התפרצות, יש פה גל אחד ארוך, אני טועה בזה? לא, אני חושב שפחות הפרשנות שלי ואיך שאני למדתי את הדברים, וגם כשאתם מדבר עם גורמים משמעותיים, היה לנו גל ראשון, הצלחנו לנצח אותו, השטחנו את העקומה, ופשוט פתחנו את הכל, ו...
קצת איבדנו שליטה על מה שקורה, ומה שאנחנו עכשיו רואים זה הגל השני, שפשוט הוא שוב פעם קופץ ועולה. עוד לא הצלחנו אפילו להשטיח את הגל השני כדי להגיע למצב שנוכל לומר שעכשיו אנחנו בגל שלישי. אף אחד לא הבטיח לנו שני גלים, אף אחד לא הבטיח לנו גל אחד, וגם לא ארבעה וחמישה גלים. אבל המטרה שלנו הייתה היא להגיע למצב, דיברנו על הראשון בספטמבר, כ-400 חולים חדשים ביום בלבד. אנחנו רחוקים להגיע מזה, פתאום גם מספרים משתנים, במשרד הבריאות מדברים על כך שהם מקווים מאוד ורוצים שלא נגיע ל-400 חולים חדשים בראשון בספטמבר, אלא ל-1,000 חולים חדשים. אבל זה נראה שאנחנו לא מתכנסים לשם. זה נראה שאנחנו מגיעים למצב של החרפה משמעותית יותר בתחלואה, הרבה יותר מפושטת, הרבה יותר נרחבת, והרבה יותר גם חסרת שליטה ומעצורים. יאיר קראוס, עם בשורות לא כל כך מעודדות, מקור ראשון, תודה רבה לך. אנחנו שוב יוצאים לפרנסה, תחזרו אלינו מיד, אל תלכו לשום מקום. חזרת אלינו, אנחנו בלב תל אביב יחד עם נווה דרומי, ברור. אני כל הזמן רוצה לקרוא לך שי נווה. שי. מי שאני מכיר במחמאה, שתום שני. שי דרומי. נכון, גם זה בא לי בראש, עושה לי סלט. ערב טוב לקובי פינקלר, הפרשן הצבאי שלנו. ערב טוב. את יודעת לשיר היום עם הולדת? היום יום, לא כדאי שאני אשיר. לא כדאי. מזל טוב. תודה. יום הולדת עוד כמה דקות? כפתת באב. כאשר יורד את החשיכה, הנה, אז קודם כל מזל טוב, מה נאחל לך? קובי. בריאות ושלמה, עוד שנה נשב פה גם יחד בארץ ישראל השלמה. אריכות ימים ושנזכה על בשורות טובות ורק כושר ונחת. נכון. קובי, מה זה, אני אתחיל אותך דווקא לא מהמטס המשותף שהוא מרגש עם גרמניה, מה זה אוגדה 99, אוגדה חדשה? חלק מתפיסת העולם שכוכבי, שכה אנחנו מרבים לדבר עליו, הבין כוכבי שאי אפשר להסתפק בארבע האוגדות הסדירות הרגילות, קרי... שלושת האוגדות של הפיקודים פלוס אוגדת העומק. נכון. כן. והחליט להקים את אוגדת 99, שהיא למעשה אוגדה שמאגדת תחתיה את כל המפקדות המיוחדות. גם הוקמה יחידה חדשה, אתמול הצגנו אותה, יחידת רפאים, שהיא למעשה, הייעוד שלה זה להילחם בעומק בצורה מתוחכמת, עם שילובים של הצייד, המתוחכם ביותר 750, עם כל... מה זה הצייד 750? לא, הבאת אותי. הצייד 750 זה מזלט? לא. יש מערכת שנקראת מסועה, הייתה עד עכשיו מסועה 700, כן. שהיא מערכת שלמעשה מקשרת המפקד ברכב, או המפקד המגד, רואה בטנק או בשריון או בכל מקום אחר, רואה כל תמונת המצב. למשל, הוא רואה עכשיו, לא רק אותנו יושבים כאן עכשיו, אלא רואה מה קורה בשמיים, הוא רואה האם מעבר לבית הזה, לבניין הזה... יש אויב. היום יש מערכת הרבה יותר מסוכנת שהוא מדבר היחידה ישירות... היחידה שהקימו שמחברת בין טייסים להנדסה קרבית נכון. לזה, איך קוראים להם? נכון. זה... יש להם שם? יש להם שם. לא זוכר כרגע. אוקיי, אז כל היחידות... היום הולדת בסיכותי, כן. אתה צודק, מטכ"ל וכל אלה, הם יהיו שם ב-99? הם יהיו יחידת רפאים, לא כולם יחד, כי יש מטכ"ל לתשאיר את הכבוד שלה, כי היא שייכת לאגב המודיעין. אותם נשאיר בצד, אגוז, מטכ"ל, כל אחד ואחד הכבוד שלה. הקימו אוגדה חדשה, אוגדה 99. לא הבנתי איזה יחידות יהיו בה. תן לי שם של יחידה אחת. יחידת רפאים. לא הכל אתה חייב לדעת. זו האמת. אבל קובי, איך זה עוזר לנו עם הדרום, האוגדה הזאת? קודם כל, הייעוד שלה זה צפון, ולכן הקימו גם לשביות, לוחמה בשטח בנוי, אחת מהלשביות הללו, שתתחיל לפעול בתקופה הקרובה, נקראת לבנון. רגע, הייעוד של האוגדה יהיה כמו אגוז, רק צפון? נכון, בעיקר צפון, כי הבינו בצהל שעיקר המשימה, ועיקר הלימוד, ועיקר התחכום... קובי, אני מאוד מעריך את כוכבי, באמת. הוא רמטכ"ל, לדעתי, מצוין. ואתה יודע שלא חסרנו פה ביקורות מרמטכ"לים אחרים. הוא מחרטט אותנו פה, זה אמיתי, כל הדבר הזה, או שבאמת זה מדע בדיוני מיושם, שאנחנו הולכים לראות ממנו פירות אמיתיים, חס וחלילה, בכל מקרה של אימות. תראה, כוכב הבין מה שלא עשו קודמיו, וכל אחד בתקופה שלו, בדור שלו, איזקוס עשה בצורה נהדרת את כל המב"ם, את המלחמה בין המלחמות. הוא ראש הכתבים הצבאיים, הוא לא יגיד מילה על אף רמטכ"ל. כן, אתה יכול להמשיך, סליחה. היום עם הולדת. שי. יפה. בכל אופן, הוא מבין טכנולוגיה, הוא הקים את כל המערך החדש, החדש, באמן, והוא הבין שצריך להשתלב כאן בצורה חדשה ומיוחדת ומשודרגת בנושא הטכנולוגי. אבל כל זה קורה בזמן שהצבא, יש עליו ביקורת כל הזמן שהוא לא יודע אפילו לתמרן. יותר נכון, לא יכול לתמרן, אין לו יכולת תמרון. לא יודע מי שמתאר, לא בחנו את זה. אז מה, הצבא הולך למשקיע בכל מיני... טכנולוגיות, זה המילה הכי... בדקו את זה, חשבון דברים אחרים? בדקו את זה? עכשיו הסתיימה, אחרי שנה שלמה. אחרי שנה שלמה, בדקו בשבוע שעבר וסיימו את כל התרגיל הגדול הזה של יחידת רפאים. מה, יש יחידה שנקראת יחידת רפאים? יחידת רפאים, זה שמה, החיילים כבר שנה שלמה התאמנו עליה. קומטות אדומות ונעליים אדומות? בשבוע שעבר יצאה לפועל, אתמול
היא יצאה לאור בצורה... אשר... לא מה, מה לפעמים? הם הולכים מתחת לאדמה? מה הם לא, עושים? לא, הם לא הולכים מתחת לאדמה. הם יודעים להתחבר לכל דבר ודבר. כלומר, הם בזמן אמת יכולים לקבל את הטכנולוגיה מהטייס של המזלט, הוא יכול לדבר באותו שנייה עם הטנקי. מה שאמריקאים עשו באפגניסטן בעצם. נכון. לדוגמה, אבל למה הקימו אותה? מה האיום שהם אמורים לענות? כי הבינו שהחיזבאללה מאוד מאוד השתדרג באמצעות הטכנולוגיות שעברו אליו, וחלק הגיעו אליו, יש לומר ביושר, מאיראן, וכל המערכת הזאת הבינו בצהל שצריך לנסות לתת פתרון אחר, לא הפתרון שישבנו עליו בעבר. וזה היה ראש חשיבתי טוב, קובי, בוא נעבור נושא, מטס מרגש בין ישראל לגרמניה. לא הצלחתי לשכנע אותך על הרפאים, אבל אנחנו לא, אני דווקא, אני בעד כמה שיותר כוחות מיוחדים, כי המלחמה, אין עכשיו מלחמה, נכון. המלחמות שלהם... אנחנו לא נחווה יותר מלחמה של ששת הימים, של טנקים או טנקים. אני לא יודע אם יותר, אתה יודע כמה, הורדנו בשליש. הורדנו לשליש, לא בשליש, הורדנו לשליש את כמות הטנקים שיש בידינו לעומת יום כיפור. וצהל הרבה יותר קטלני, לפחות נכון. כוכבי מתאמר להתחשב. 35-1 עושה מה שעושים ארבעה מטוסי F-16. הוא גם תוקף, הוא גם מגן על עצמו, הוא גם אוסף מודיעין, והוא גם יודע להילחם. הוא גם מכין צ'יפס. תגיד לי עכשיו, מה זה המטוס הזה? מה זה המטוס הזה? המטס, המטס. המטס. תשמע, בפעם הראשונה שחיל האוויר... על אדמת גרמניה, וזה לומר ביושר, הערב הזה אנחנו יושבים כאן בלב תל אביב, לפני 80 שנה מלחמת העולם השנייה, אבל לפני פחות מדור, בדקאו נשמעת חלק גדול מאמנו, ובמינכן באולימפיאדה הזאת שהתרחשה בתחילת החודש הקרוב, כלומר בעוד שלושה ימים... היה ב-1936 לדעתי, אולימפיאדה במינכן. לא אולימפיאדה, הטבח במינכן. אתה מדבר הטבח ב-70 ומשהו. נכון. שאתה מדבר על האולימפיאדה. נכון, אז להביא היום את מטוסי חיל האוויר בפעם הראשונה, ולהתאמן יחדיו עם הצבא הגרמני, ועם חיל האוויר הגרמני, כאשר מפקד חיל האוויר נורקין מטיס בעצמו את המטוס, יש בזה ערך. זה מאוד מרגש, אתה יודע מתי אני יותר אתרגש? שהגרמנים יפסיקו להעביר כספים לפלסטינים. אז אני באמת... או לעמותות ה-BDS, אבל זה לא קשור אליו. אבל נותנים לך 1.5 מיליארד שקל בדמות הצוללות. תגיד... מה, אותי זה לא מנחם על 6 מיליון. תגיד... נכון. תגיד לי, קובי, הרמטכ"ל כוכבי, אתה לא חייב לענות. מדבר עם שר הביטחון גנץ? הוא היה עכשיו באשפוזים, שר הביטחון גנץ. אני יודעת מהאנשים שאני דיברתי איתם שהם היו מאוד מקורבים כשהם שירתו ביחד. שכן יש שם קשרי חברות. את רואה את החיוך של... אני אתרגם לך את החיוך הזה. להיות בוטה או עדין? מה את רוצה? רק בוטות. רק בוטה? את מדברת שטויות. אבל לא אמרתי שום דבר, אני רק... אז תתקן. לא, כי היה חם פה בתל אביב. תגידי, למה רמטכ"ל כוכבי, אני אגיד את זה, לא בקשר טוב עם שר הביטחון גנץ? יש להם תפיסות עולם אחרות, תפיסות מחשבה אחרות, הוא חושב שהוא מיושן, אבל שניהם עובדים יחד. אני חושב שמי מיושן. כוכבי חושב שגנץ מיושן. הנה הוא פרשן שלי. אבל יש באמת השתנות בדברים. אמרתי לי שבחו של אזיקות, אבל היה נכון לדור שלו, לתקופה שלו. הטכנולוגיה כל כך משתנה מהר, הדור חמישי כל כך נכנס אליהם בצורה מהירה. אתה יודע מה שמעת על כוכבי? נראה אם אתה מסכים או לא. שהוא מטעה. שבהתחלה חשבו שהוא יהיה המשך של אשכנזי, של גנץ וזה, אבל הוא, מי שמכיר אותו, יודע שהוא עם סכין בין השיניים. נכון. וזה הייתה התקופה שלו. אבל לא רק סכין בין השיניים, הוא פטיש. כאשר הוא רצה לחדור לבית, כשהיה מפקד אוגדת יהודה ושומרון, כאשר הוא רצה לחדור לבית בחומת מגן, נכון, הוא נכנס עם פטיש, דרך הקירות, נכון, זה כוכבי. הוא, גולן וצ'יקו. אבל את מתעלמת מהסיפור פה. הסיפור המרכזי פה, זה שקובי לא יגיד לך את זה. והוא מורח אותך, כי הוא בחור טוב, והוא קצת דיפלומט. הוא לא בחור, יש לו יום הולדת היום. נתתי לך בחור. כן, יפה, בסדר. נתתי לך בחור עם היום הולדת. יפה. הוא בעצם לא רוצה להגיד לך פה, ולצופים שלנו, שהרמטכ"ל כוכבי לא מעריך את שר הביטחון שלו. הרמטכ"ל כוכבי לא מעריך את גנץ. ולכן הרמטכ"ל כוכבי מדבר ישירות עם ראש הממשלה נתניהו. את מבינה? אני מבינה. עכשיו, בתקשורת לא תשמיע על זה מילה. אני מכבד את דבריך, אבל אני הסברתי גם, צריך להסתכל על כל תקופה ותקופה, ואני אסביר לך לך מכן, גם על ההסתכלות. אבל אני לא מבינה, אם אפשר לדבר על קובי, ליד קובי, למה קובי לא אומר את זה? הרי גם הוא לא יכול, הוא כי הוא בתא כתבים הצבאיים. לא, לא, לא קשור. יש דברים שאני יכול להגיד דברים בוטים וקשים, על דברים שמתנהלים בצבא, אבל יש דברים שהם טובים, ויש דברים שפחות טובים. קובי פינקלר, אני מעריך את הדיסקטיות שלך, ושום יום הולדת שמח. תודה. שתזכה פה שוב, ושנה הבאה נשב פה ביחד כולנו. אנחנו נעבור לאייטם הבא, תודה רבה לך. תודה. אני לא יודע מאיפה שמעת את הדברים האלה. עכשיו אנחנו מדברים, נכנס לנו אורח, וקובי העיף את המיקרופון. אני לא יודע מאיפה שמעת את זה, אבל זה כוכבי קודם כל מההתחלה היה שקל רציני מאוד, זה היה ברור. ודבר שני,
זה קטע מוזר מאוד, החוסר ביחסים בין כוכבי לבני גנץ, ויש לנו אורח חדש. תציג את עצמך. נעים מאוד, ערב טוב לכם, לצופים. אלחנן פלהיימר, יושב ראש אגודת הסטודנטים בקריה האקדמית אונו. בקריה האקדמית אונו, ואתם באים בתלונות כלפי הנהלת האקדמיה, תלונות שקשורים ללימודים, או בעצם לכסף, להיעדר הלימודים ולהמשך הגבייה של התשלום כרגיל. נכון, בוא תספר את הסיפור. בקריה האקדמית אונו יש למעלה מ-15,000 סטודנטים. שכר לימוד ממוצע אצלנו כ-3,000 שקלים בחודש. מה שקרה זה שאלפי סטודנטים פוטרו, הוצאו לחל"ת, סגרו את העסק, ונוצר מצב שהם בדילמה אמיתית, מה הם עושים בסוף החודש? משלמים את שכר הדירה או את שכר הלימוד? עצור פה שנייה. את אותו דילמה אני יכול לשמוע גם במכללה בנתניה או במכללת רמת גן. למה אני שומע דווקא על קריית אונו? קריית אונו היא מכללה לא מתוקצבת. מה שקורה במכללת נתניה או באוניברסיטת תל אביב או בכל המוסדות המתוקצבים האחרים זה ששכר לימוד הוא באזור ה-10,000 שקלים בשנה. אצלנו שכר לימוד ממוצע הוא 30,000 שקלים בשנה. שתבינו, יש אצלנו סטודנטים במצוקה כלכלית אמיתית והם לא יודעים מה לעשות. ואתם באים להנהלת המוסד ואומרים לו, אנחנו במצוקה, בואו תורידו לנו ב-20%? אמת. ב-20% בואו תורידו לנו את שכר הלימוד. והם אומרים לכם? פשוט, הדברים שאנחנו אומרים נופלים על אוזניים הרעלות. הפתרונות שהקריה מציעה הם לא רלוונטיים לסטודנטים. זה הלוואות, הלוואות, פריסות השלומים. בסופו של דבר הסטודנט עדיין צריך לשלם את הכסף הזה. הלימודים מתקיימים כסדרם? לא. הלימודים מתקיימים במתכונת זום. אתה יודע מה, אני אתן לך דוגמה יפה שאני אוהב. אתה לוקח טיסה עכשיו לארצות הברית, והזמנת טיסה במחלקה ראשונה. הגעת לטיסה, אמרו לך, תקשיב, חביבי, מחלקה ראשונה נהרסה, למה ככה? צריכים להעביר אותך למחלקה רגילה. אז הגעת ליעד שלך לארצות הברית, אבל זה לא מה ששילמת עליו. מגיע לך פיצוי או לא מגיע לך פיצוי? מגיע. מה את אומרת? שמע, אני יש לי שאלה כזאת, האם בינתיים המרצים, הסגל ממשיך לקבל שכר כרגיל? תראו, אני לא נכנס לחיסכון. ברור שכן. לא, אבל בואו תקשיבו מה השכר. אתם יודעים מה, אני אתן לכם דוגמה יפה. תירון זליך, אני מניח שאתם מכירים. שבוע שעבר, הוא היה בבלפור ביום שישי. אני אומר לך, בינתיים הצופים שלנו רואים את התגובה של המכון, של המוסד האקדמי, אבל בבקשה תמשיך. שבוע שעבר ירון זליך היה בבלפור וצעק על כמה יש אנשים מסכנים וחלשים ונזקקים. הוא מלמד שם. ירון זליך מלמד אצלנו באונו, לא רק שהוא מלמד, המשכורת שהוא מרוויח היא למעלה מ1.5 מיליון שקלים בשנה. ואנחנו באים ואומרים, הלו, עניי עירך קודמים, יש לך פה אלפי סטודנטים מתחת לאף שלא יודעים איך הם עומדים לשלם את כאילו את התשלום הבא של הלימודים. ואגב, מעניין אותי לדעת, זאת שאלה שהפניתם אליו? ירון זליך מתעלם. הוא בחוץ משחק אותה רובין הוד, סליחה, ובפועל, מתחת לאף שלו, אלפי סטודנטים במצוקה אמיתית, וכלום. פנה אליי סטודנט, נכה צהל, אבא לשלושה ילדים, בחור מקסים, בן 58, הוא אומר לי, אלחנן, אני חיים מקצבה של 2,800 שקל בחודש, עכשיו אני לא מצליח למצוא עבודה, אני נכה ברגל, אנשים לא רוצים לקבל אותי, אני לא יודע אני לא יודע מה אני עושה, איך אני משלם את השכר לימוד הזה. ומנגד, כלום ושום דבר. מה האמצעים שאתם מתכוונים לנקוט? אז כרגע דרשנו מהסטודנטים להפחית את שכר הלימוד, לא להפחית, סליחה. דרשנו מהסטודנטים להקפיא את שכר הלימוד של שנה הבאה, לא להסדיר את שכר הלימוד של שנה הבאה. מה, אתם עושים מרד? אמת, מעבר לזה, בוא תשמע סיפור מהבוקר. הוצאנו בשבוע שעבר לסטודנטים שלנו בקשה. תפנו מיילים להנהלת הקריה בדרישה להפחתת שכר הלימוד, וכל אחד שיכתוב את הסיבה שלו, פוטר, הוצא לחל"ת, סגר את העסק. הבוקר אנחנו מדברים עם הנהלת הקריה, ומה הם אומרים לנו? מדובר בבוטים. הם קיבלו למעלה מ-4,000 פניות מסטודנטים, הם חטפו כנראה שוק, והם חשבו שפשוט עשינו להם קטע. לקחנו איזה בוט שישלח להם מיילים, כשמדובר אשכרה בסטודנטים אמיתיים. שתבינו את גודל המצוקה. הם מנותקים לגמרי. לגמרי. הם מנותקים לגמרי. תקשיבו, עשינו סקר. למעלה מ-8,000 סטודנטים נפגעו משמעותית. זה יותר מ-60%. כאילו, יש פה מצוקה אמיתית. ואני אומר, שמע, אתה קורא פה לסוג של המרדה. חד משמעית. אני אומר, רבק, מה אתם רוצים? אתם רוצים שסטודנט ימות היום בשביל להוציא תואר? כאילו, מה אתם רוצים שנעשה? הם יגידו לך שהמוסד האקדמי ממשיך בפעילות שלו. הוא מתחזק אותו, הוא מתחזק את המרצים, זה עולה להם כסף.
אז אני חוזר שוב, אני לא נכנס לסיפור אם הם חסכו או לא חסכו, כי אתה אומר שהם ממשיכים לשלם למרצים. מנגד, אנחנו באים ואומרים, אבל עלויות התפעול שלכם ירדו, אתם משלמים פחות מים, פחות חשמל, פחות החזקה, פחות ניקיון של השירותים ועוד ועוד ועוד. אז אנחנו לא נכנסים לשאלה מה קורה. אנחנו אומרים, סטודנטים נמצאים עכשיו במצב כלכלי קשה. רוב המדינה... מה אתה לומד אגב? אני לומד משפטים. שנה שלישית. שיעיפו. אני מוכן להקריב את זה. אני לא מאמין, אבל אם הם יעשו את זה, בשמחה רבה, אין לי בעיה, אנחנו נמשיך במאבק. פניתם לאיזה בית משפט בעתירה לנסות לעשות את זה? יש תביעה ייצוגית שמתקיימת, לא קשורה אלינו, תביעה ייצוגית רוחבית לכלל הסטודנטים. אנחנו לא נכנסים לזה, גם במידה והתביעה הזו תצליח, אנחנו מדברים על עוד כמה שנים טובות, כשכרגע, ברגע זה, סטודנטים לא יודעים מה לעשות. אבל הסטודנטים הולכים איתכם, הם באמת לא מקפיאים את שכר הלימוד לשנה הבאה? סטודנטים לא מסדירים את שכר הלימוד לשנה הבאה, אלפי סטודנטים לא הסדירו את שכר הלימוד לשנה הבאה. קיימת פה מצוקה אמיתית. אנחנו צריכים להיפרד. נווה דרומי, אני מקווה שלך בסדר, תודה רבה לך. תודה לך. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו, ועם המיצג שרמנו במיוחד בשבילכם. מחר נהיה במקום אחר, עם מיצג אחר, לכו תדעו. עכשיו ליטל שמש, מירושלים, מהדורת החדשות של ערוץ 20, מדהימה. ערב טוב ולהתראות.